יואו, גוד מורנינג, בוקר אור חברים. מה שלומכם? אני מקווה שעובר עליכם יום חתלני. ככה זה אמור להיות כל יום. חזרתי הרגע מאימון, אימון מדהים באמת. נשברו לי הרגליים, עשיתי אימון רגליים באמת. הרגליים שלי פצוצות, פצוצות. אני מזיע את החיים שלי, מת להיכנס למקלחת. טוב, אז אחרי שהייתה לי נפילה לא קטנה, חזרנו בפול פוקוס ובפול פאוור, ואני חוזר לתפריט המסודר, בדיוק כמו שהיה לי במשך שבועיים רצופים, ואז הייתה לי נפילה קטנה עם כמויות של שוקולד מוגזמות. בסדר? אני כל פעם מספר על זה, וזה כאילו כל פעם קורה, ואני אומר, טוב, זה לא יקרה, זה לא יקרה. אבל זה כן קורה, זה חלק מהתהליך, אין מה לעשות, אני כאילו לא מתכחש לזה אפילו. אין מה לעשות. זה קורה, כי לפעמים אתה צריך שוקולד, לפעמים אתה צריך שלוש פרוסות של חמת בוטנים. לא מסתפק באחת, מרגיש שזה לא עשה לי כלום, לא הזיז לי. אתם מבינים? אבל פעם אני חוזר בפול פאוור, לתקופה ממש ארוכה, עד לראשון לתשיעי, אני רוצה לשקול 95 קילו. אני הולך לרוץ על זה בפול פאוור. התפריט שלי הולך להיות דל קלוריות ומלא חלבונים. וזהו, יש לי מלא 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 עבודה על הקורס שאני רוצה להוציא ממש בזמן הקרוב. וגם על עריכת ולוגים, אבל בסדר, זה חלק, זה אמרתי, זה משהו שאני לא עוצר לעולם, לא משנה מה קורה בחיים האלה. לא משנה מה קורה, אני לא עוצר את הוולוגים. אני ממשיך לעשות סרטונים לעד. זו השאיפה שלי, שגם אתם תפתחו ערוץ יוטיוב, וגם אתם תתחילו לעלות סרטונים, ותפסיקו להתבייש בעצמכם, תעלו את עצמכם מדברים, תפזרו את אהבתכם בעולם, תחזור אליכם. תחזור אליכם כמו בומרנג. אל תצפו ביום הראשון, או בחודש הראשון, או בשנה הראשונה, לפרוץ ולהפוך להיות משהו או מישהו. זה לא קורה. אתם צריכים להתמיד יום אחר יום, ורק אז זה יקרה. רק אז, אחרי שתעשו את זה 5 שנים ברציפות, זה יקרה. אני מבטיח לכם, ואני הולך להראות לכם את ההוכחה שזה הולך לקרות. כמו שאתם רואים, הערוץ שלי 210 אלף סאבסקרייב, אבל כל סרטון שלי לא כזה הילייט. מגיע בלחץ, בלחץ לאלף צפיות. אבל אני מעריך כל בן אדם ובן אדם שצופה בסרטונים שלי. כל בן אדם אני מעריך אותו. 1,000 אנשים שצופים בסרטון שלי, זה מטורף. זה מטורף ואני אוהב אתכם, באמת. זה מטורף. הנקודה היא להמשיך. אל תשאיר אותי בהמתנה יותר מדי זמן. כי כשאתה תחזור אני כבר לא אהיה שם. אל תחכו לאף אחד. אל תחכו. אני אישית, הדבר שאני הכי שונא בחיים שלי זה לחכות ולהמתין. ואני לא מחכה ולא ממתין לאף אחד. אלא אם כן זאת אשתי. או אמא שלי. אני אוהב אתכם חברים. תפזרו את אהבתכם בעולם. Keep fucking going. זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם. אוהב אתכם.